eat it. That's what I'm talking about. Wait. Okay, now, from the beginning. Hit it, boys. דיברנו כבר מלא על הצו, אבל יש לנו פה צו חדש. הצו נקרא Spicy Flying Turtle של ג'ף דוק לאוש. הצו המקורי מיועד לגלים של חצי מטר ומטה, ותכננו בקיץ הקרוב להוציא דגם משופר שאוחז קצת יותר, מתנהג קצת יותר באגרסיביות כשהקיר נעמד, ויותר מהיר. אז איך עושים את זה? הוספנו לו שתי אלמנטים מאוד מאוד חשובים. אז מה שעשינו פה, הקטנו את אזור הטייל, מה שמאפשר קצת יותר שליטה בגל חזק יותר וסיבוב יותר קריטי באזור הפוקט החזק של הגל עם יותר מהירות וקצת יותר גובה של גל. האלמנט השני, הוספנו לו פה צ'אנל יחיד, נקרא סינגל סלוט צ'אנל, ושם הצ'אנל הזה מאפשר לנו יציאה יותר זריזה של המים, כלומר היצור מהירות מההתחלה הוא קצת יותר זריז, הגלשן מגיע למהירויות יותר גבוהות, מצד שני גם הצ'אנל נדבק למים, כך שהוא מאפשר יותר אחיזה ואפשרות לגלוש בגל טיפה ליותר גבוה. יותר אחיזה, גל יותר גבוה, ובעצם גלשן שמחזיק היום לכיוון ה-60, 70, 80, הייתה לי איתו חוויה מדהימה בסרי לנקה, הוא החזיק לי גלים שלא האמנתי, והוא הצליח לעשות את זה. זהו, חוויה חדשה ומעניינת, מושלמת לקיץ, ומי שרוצה יכול גם לחורף. This place, hey, hey. That'll rock this place, hey.